כמו כולם, גם אנחנו צפינו אתמול בסרטון המדובר, הפך להיות שיחת היום ברחוב הספורטיבי, מהזווית האישית שלי. מי רוצה לפגוע באיציק זוהר? אנחנו מדברים על מועדון לילה לפני למעלה מחודש. איציק עם בת הזוג שלו מיטל, ועל פי הסרטון איציק חובט באחד מהמבלים. אז אני עוד מעט גם נצרף את עורך הדין ניר ליסטר, העורך דין של איציק זוהר, אבל אני שאלתי את עצמי מספר שאלות. מדוע עבר למעלה מחודש שהסרטון יצא? מדוע אותו אחד שנפגע לכאורה לא הגיש תלונה במשטרה, לא הלך לבית החולים? מדוע הקטע של הפנייה להבטחה שבמקום? בואו נצרף אלינו את עורך דין ניר ליסטר, בכוחו של איציק זוהר. אהלן ניר. אהלן, שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. תשמע, אנחנו מסתכלים על הסרטון, בטח גם אתה ראית, לכאורה זה נראה לא טוב. מה זה לכאורה? זה כי אנחנו רואים כאילו חבטה בסרטון. בסדר, זה, אתה יודע, בסופו של דבר אנחנו רואים חלק קטן מתוך הסרטון. נכון. חלק שבחר, מי שבחר להעביר את זה לתקשורת. באופן מכוון. אז ספר לנו מה היה. בדיוק. תשמע, אני... אגב, ספר לנו מה היה לפי מה שאתה שמעת. אתה גם לא היית שם. אני גם לא הייתי שם, אבל מה שאני כן יודע, והדברים הם מוקלטים, גם אליי פנו על מנת שבעצם איציק ישלם כסף. כך פנו אליי. בוא נסדיר את העניין. רגע. גם אלי הרים גבה, תסביר לעומק. אליך כעורך דין פנו שרוצים כסף מאיציק, מה, לא לפרסם את הסרטון? סחיטה. פנו אליי, בדיוק, ממש סחיטה פר אקסלנס. אפשר לדעת מי? פנה אליי בעל המועדון. אוקיי. פשוט ולעניין. בעל המועדון. עכשיו, מה מסתבר? שבעל המועדון, שאותו אדם, הוא עובד אצל בעל המועדון. הוא אחד העובדים שלו. פנה אליי בעל המועדון, אמר לי, תקשיב, איציק זוהר, הוא עשה ככה וככה וככה, ואנחנו יודעים שהוא, יש לו תוכנית, הוא אמור לעלות לאיזה תוכנית, והוא קיבל ככה וקיבל ככה, אבל אנחנו לא רוצים לפגוע בו, אנחנו רוצים לעזור לו. אוקיי. הם רוצים לעזור לו. איך אתם רוצים לעזור לו? אם איציק זוהר ישלם לנו למעלה מ-40,000 שקל, וזה באמת המינימום של המינימום, כן? כי אז אנחנו לא נפגע בו, אנחנו נעזור. כמה? לפי מה שזכור לי, דרך אגב, זה גם הכל, יש לנו הוכחות לכך. כן, כמה ביקשו מכם? ביקשו 40 או 80, אני לא ממש זוכר את הסכום. תגידי, אתה כעורך דין, זה לא סחיטה? הוא אמר שזה סחיטה. תשמע, קודם כל אמרתי לבעל המועדון, בוא, אם יש לך דבר כזה, בוא תעביר לי, אני רוצה לראות. והוא העביר לי את הסרטון שכולנו ראינו אתמול. ואני שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, יש לך גם קצת מה היה לפני כן? מה היה אחרי כן? למה אתה שולח לי רק את הקטע הזה? כי אני אגיד לך למה. רגע, ניר, בוא נתעכב רגע לקטע הזה. מדוע במיידית לא הגשת תלונה במשטרה על סחיטה? תשמע, מי שצריך להגיש תלונה, או לא צריך להגיש, זה איציק, אבל תשמע, אבל סחטו אותך, לא אותו. הוא התייעץ איתי גם לגבי העניין. אוקיי. אני אמרתי לו, תשמע, באמת, אתה יודע, זה לא טוב בשבילו להיות בכותרות על כל מיני עניינים כאלה, לא הפחיתה... אבל אומרים לך במפורש, זה כמו פרשת עמוס לוזון, אומרים לך במפורש, יש קלטת. יכול להיות שאתה צודק. אומרים לך יש קלטת. ואתה אומר ששלחו לך את הקלטת. אבל לפני, אני רוצה להגיד גילוי נאות, אני חבר של איציק. גם אני. אני אוהב את איציק. הוא ירד תחזיר לנו. הוא ירד בטעות. אני אוהב את איציק, אבל התמונות לא נראות טוב. אני רוצה להגיד... אני לא יודע מה היה שם, אין לי שום... קודם כל הוא צודק, היינו צריכים לראות גם מה היה קודם, אבל קודם כל התמונה... לא, התמונה שאנחנו רואים לא נראה טוב. רגע, שנייה. הגרסה שאיציק טוען, עוד מעט תשמע את ניר, שאותו מבלה הטריד מינית את מיטל. את בת זוגו. את בת זוגו, הטריד מינית, והתגובה של איציק בעקבות הטרדה מינית. אני לא יודע מה הייתי עושה אם זה נכון. אם מישהו היה מטריד מינית את הבת זוג שלי, אני לא יודע איך הייתי נוהג. יכול להיות שהייתי נוהג כמו איציק, אני לא יודע. ניר, נגיע רגע להטרדה המינית. אנחנו קודם כל שואלים שאלה מאוד פשוטה, כמו פרשת עמוס לוזון בזמנו, סוחטים אותך,
אומרים לך יש קלטת, שולחים לך את הקלטת. הרי אתה יודע, בעולם שלנו עוד מעט זה יצא. למה לא הגשת תלונה במשטרה? תשמע, אני המלצתי לאיציק לא להגיש תלונה במשטרה, אמרתי לו, נראה לי שהם הבינו את העניין והם ירדו מהעניין הזה. הרי בסופו של דבר, תראה, הטענה של איציק זה טענה מבוססת, לפחות לפי דעתי. הוא אומר, תראה, הטרידו את הבת זוג שלי. עכשיו, לפי כל הפרמטרים, אני עורך דין פלילי הרבה מאוד זמן, לפי כל הפרמטרים, הרי אם היה קורה מה שקרה, הוא היה צריך, כמו שאתה אומר, או לפנות לביטחון, או לפנות לקבל טיפול רפואי, או לפנות למשטרה, או לעשות את הכל ביחד. ולא לבוא אחרי חודש, שהוא לא מקבל את הכסף שהוא רוצה לקבל, כי הוא אומר, אני אפגע באיציק, לבוא ולהתחיל לעשות... אבל ניר, הוא שלח לך את הסרטון, זאת אומרת, ומי כמוך יודע, וטיפלת במאות מקרים, שזהו, זה בחוץ. ברגע שהוא שולח לך את הסרטון, זאת אומרת, אתה בידיים שלו. אז כאילו, לא ניתן... אני לא בידיים שלו, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. כשאני הסברתי לו ואמרתי לו, תראה, אמרתי לו במפורש, לי זה נראה מה שאתה עושה, אני הרי לא עבריין. אני עורך דין. אמרתי לו, תשמע, לי נראה מה שאתה עושה זה סחיטה באיומים. איציק לא יאות ולא יענה לסחיטה באיומים. אני גם המלצתי לו, אמרתי לו, תראה, אם אתה תוציא את הסרטון הזה בצורה מנופולטיבית, בדיוק כמו שאתה שלחת לי, מבלי לראות את כל הסרטון ומבלי לראות את אותו אדם, איך הוא מטריד את הבת זוג שלי, איציק, את מיטל, אוקיי? אחרי שביקשת כסף, קח בחשבון שיכול להיות שאתה גם תנזק בזה שאתה סחטת אותי באיומים. לא אותי, את איציק, דרכי. כן. אמרתי לו גם, מדוע לא פנה אליי, בוא נדבר עם אותו מתלונן. למה אתה... זהו, חשוב להדגיש שאתה מדבר על בעל המועדון שפנה אליך. ניר, כל מה שאתה אומר זה עניינים שבאמת צריכים להיבדק, אבל אני שואל אותך עכשיו כעורך דין של איציק, וכאחד שבאמת רוצה בטובתו, ואני חושב שכולם פה שיושבים רוצים בטובתו. התמונות, לפחות מה שפורסם, זה לא נראה טוב. אני לא יודע מה זה לא נראה טוב. מה זה לא יודע מה? נותן לו בוקס לפנים, מה זה לא נראה טוב? נו, באמת. ניר, ידידי, אתה עורך דין, אבל אתה גם בן אדם שרואה דברים. אתה יודע מה? רגע, שנייה, רגע, ניר, אני אוסיף משפט, אל תדאג, אתה איתנו, יש זמן, אני אוסיף משפט. אוקיי. נגיד, אתה אומר באמונה, ואתה יודע מה, הייתי נוהג כמוך וכמו איציק. יכול להיות. אתה יודע שהלוואי לא יתפרסם, אני לא אתלונן כדי לא לעשות באז, כי איציק באמת איש מצליח, ויש לו תוכנית חדשה, ורצו סתם אולי לכאורה לסבך אותו, הכל טוב ויפה. אבל נגיד, יצא הסרטון, איך בבוקר אתם לא מתלוננים על סחיטה ועל הטרדה מינית? עכשיו, אתמול, היום, בבוקר. למה הבת זוג לא התלוננה על הטרדה מינית? שני הדברים שאתה צודק, אני משוכנע שאתה לא ממציא את זה. אבל למה אתם לא מתלוננים עכשיו על סחיטה? כי אתה אומר פה סחיטה. אתה יודע מה, יכול להיות שנעשה את זה. מה זה יכול להיות? יכול להיות שנעשה את זה. יכול להיות שנעשה את זה. אני שוקל את הדברים, יכול להיות שנעשה את זה. אדוני העורך דין, תשמע, אני לא עורך דין. אני יכול להגיד לך, נכון, כשאני רואה סרטון, אני גם אוהב לראות מה היה לפני כן. גם אם לפני כן הייתה חלילה הטרדה מינית, אני אומר, האגרוף, כמו שאלי אומר, לא נראה טוב. אבל בגלל שעבר חודש ימים, המינימום של המינימום, בחורה שעובדת הטרדה מינית, חייבת להיות תלונה על הטרדה מינית במשטרת ישראל. גם על הסחיטה? הסחיטה זה בא אחרי חודש, אני מדבר על חודש לפני. לא נכון, הוא אומר ישר, הסרטון נמצא כבר אצלו, הוא אומר שהוא סחט, משה, אני אגיד לך משהו. תוך כדי תהליך. אתה אומר שהיא צריכה להתלונן. הטרדה מינית בין בחורות מתלוננות. אבל גם אתה יודע שהרבה פעמים דברים קורים, ונשים מעדיפות שלא להיכנס לכל התהליך, ופשוט לשכוח את זה. זה לא חד משמעי. אבל תראה מה נהיה מזה. אתה צודק. תראה מה נהיה מזה, נהיה סרט. רגע, תנו לניר לדבר. אי אפשר לבוא ולהגיד שבחורה מוטרדת ישר הולכת להתלונן. נכון, אתה צודק. כמעט רוב הנשים שמוטרדות מינית או שעוברות איזשהו אירוע מיני, הן לא הולכות להתלונן. עכשיו אני יכול להגיד לכם עוד משהו. הבת זוג של איציק הייתה ממש בהלם, ואני חושב שאיך שאיציק התנהג, הוא התנהג עוד בעדינות. היו אנשים שיכולים להתנהג הרבה יותר גרוע ממה שאיציק התנהג. עכשיו, דרך אגב, המצלמה לא הכי טובה, זה נראה כאילו אגרוף, אבל זה גם יכול להיות גם דחיפה. גם לי זה נראה כמו אגרוף, אבל זה לא בטוח שזה אגרוף. אוקיי. אוקיי? השאלה שלי, תן לי רגע שאלות מנחות ונבין יותר את האירוע. האם אותו בחור התלונן במשטרה? לפי מה שאני יודע, הוא לא התלונן במשטרה. האם אותו בחור... לי הוא אמר, או דרך צד ג' שבמידה ואיציק ישלם, הוא ישתיק את העניין והוא לא יתלונן במשטרה. יפה.
האם אותו בחור הלך לבית חולים? האם הוצגו בפניכם תעודות רפואיות? שום דבר לא הוצג, לא בית חולים ולא שום דבר. אז ברור לך ששומעים אותנו מאות אלפי אנשים, וברור לך שמפה אתה צריך לצעוד למשטרה ולהתלונן על סחיטה? תשמע, מה שאתה מתאר פה... אני ברור לי לחלוטין. נו, אז למה אתם לא עושים את זה? הסרטון הזה, והוא לא הבין כנראה איפה הוא עומד, והוא מימש בעצם את איומיו ואת הסחיטה שלו, זה ברור לי לחלוטין שאנחנו צריכים להתלונן ולפתוח תלונה במשטרה, איציק על סחיטה, ובת הזוג שלו, ככל שהיא תרצה לעשות את זה, על הטרדה מינית. חד משמעית. ברור לי לחלוטין, חד משמעית. אני מזכיר לך את הסרטון שיצא על עמוס לוזון, ואז עמוס שהתלונן על סחיטה, כי גם היה ניסיון סחיטה, ותפסו את הסוחט, כן. וכתב אישום. אז אם יש פה עניין של סחיטה, תשמע, זה חמור מאוד, ועוד אתה עורך דין לא אומר רק את זה, זה. גם ניר, אתה עוד פעם חוזר יש כאן עניין של סחיטה פר אקסלנס. ניר, אתה אומר, אולי זה דחיפת. אמרתי לך, אני מדבר מתוך ורוצה בטובתו של איציק. קודם כל זה לא נראה דחיפה, זה נראה בוקס. ואני אמרתי גם בתחילת דבריי, שאני לא יודע איך אני הייתי נוהג, אם היו מטרידים את הבת זוג שלי, יכול להיות שהייתי עושה ככה, ואולי אפילו יותר גרוע, אני לא יודע. אבל זה נראה לא טוב. זה בוקס לתוך הפנים, וזה לא דחיפה, וזה לא שום דבר אחר כמו שאתה מנסה לתאר את זה, ואתה יודע, אנחנו רואים את הדברים בדיוק כמוך. קודם כל, אני ראיתי, בסדר, תראה, כשאתה מסתכל על זה, זה בהחלט נראה בוקס, בסדר גמור. אני לא בטוח שזה בוקס, כי יש שם איזושהי זווית מסוימת, לא רואים בוקס, רואים באמת את איציק, מראים את היד ורואים אותו הולך אחורה. גם לטענתו של איציק הוא אפילו לא פגע בו, זה הטענה שלי. רואים אותו גם מרגיע את הבת זוג אחרי המכה. היא מרגיעה אותו. ברור, כי למה הוא מרגיע אותה? כי היא נסערת, כי עשו לה הטרדה מינית, זה לא... וחבל, אתה יודע, הם מראים לנו בעצם מה שהם שלחו, הם שלחו את אותו קטע של סרטון שהם רצו לשלוח. איפה אחרי? איפה לפני? יכול להיות שיש שם גם זוויות אחרות, שרואים, אולי מזווית אחרת, של מצלמה אחרת, רואים שאיציק מנסה לתקוף אותו ולא מצליח לתקוף אותו. ומהזווית הזאת זה נראה כמו בוקס. הם בחרו את הזווית הנכונה שנראית להם, שיראה לכולם כמו בוקס, וגם לך זה נראה כמו בוקס, אבל הם לא בחרו זוויות. מה אתם הולכים לעשות? בוא נגיד, אלי, מה אתם הולכים לעשות בעניין? חס וחלילה את הנשים שלנו, אם היו מטרידים מינית, אחי, מה לא... אני אומר, אני לא יודע איך הייתי מגיב, יכול להיות גם יותר גרוע. אני אומר את זה בצורה ברורה. כל אחד היה מגיב. אבל ניר, מצד שני, אנחנו בשום מצב לא יכולים להצדיק אלימות. אתה יודע, אני אומר את זה... אף אחד לא מצדיק אלימות. אני מדבר בשם עצמי, יכול להיות שהייתי מגיב הרבה יותר גרוע מאיציק. אני לא פוסל את זה, אבל אנחנו לא יכולים להצדיק אלימות. אני מסכים איתך, גם אני בתור איש חוק, בתור פקיד בית המשפט, לא יכול להצדיק אלימות, אני לא מצדיק אלימות, אבל יש כאן, אתה יודע, יש כאן איזה שהן טענות... במילים פשוטות, מה שאתה אומר, ניר, שהם הקדימו אתכם. כי אם אתה מגיש תלונה על סחיטה, זאת אומרת, הכל פה מתהפך, איכשהו צלצל אליך, אותו בחור שאתה טוען, שצלצל לכאורה, אם אתה מגיש תלונה, אז זה כבר, אתה יודע, פרשת סחיטה רסמי. אתה יודע שיש פרשת סחיטה, יכול להיות שזה מניפולציה, תקשיב, ואז זה מניפולציות, זה מה שנקרא אולי הובילו, אולי הכל מבושל, מתוכנן, שיש סחיטה, סחיטה זה לא סתם, כי אני אומר שנגיד אני מקבל עכשיו אגרוף מאלי, מפה אני במשטרה ובבית חולים להיבדק, אבל אתה אומר שלא היה הליך כזה, זאת אומרת וחלף כל כך הרבה זמן, ואז אמרו לך תשלם, לא יהיה סרטון, יראו לך גם את הסרטון, אם אתה מתלונן על סחיטה, אז הכל פה משתנה, כל המשוואה משתנה. לגמרי, תשמע, זה לא מצב פשוט. זה לא מצב פשוט. מסכים איתך ב100% ולהגיד לך משהו. אתה גם צודק. אני סברתי שאתה יודע, עדיף שיהיה שקט מכל הצדדים. ווואלה, אתה יודע מה, אני שומע אותך, יכול להיות גם שטעיתי. כן, אני משוכנע, אני ממש נעול אני רק רוצה להגיד לך משהו. בקטע הזה, רק אני יכול להגיד שעכשיו גם זכותך בכל הפרשה הזו, כמו שאתה אומר, אלי נגיד רואה בזווית כזו, זווית אחרת, אבל אתה יכול עכשיו באמת לדרוש את כל מצלמות ההבטחה ואת כל מה שנקרא האירוע. בוא, אני מניח שיבוא בעל המועדון, שהוא גם בעל עניין, כי הוא העובד שלו, ויגיד, אין לי, נמחק. לא, נשמע, רגע, עצור. משטרת ישראל תוציא את זה. ניר, עצור. אלי טביב הורשע, בין היתר, על העלמת ראיות. עוד פעם, ניר, שמעת מה אמרתי? זה לא, אי אפשר לעשות את זה. אם נגיד רואים תוך שנייה היום במציאות שלנו, אם נגעת בסרט,
עצרת, הוא יודע, הוא עורך דין פלילי, אתה לא יודע שזה העלמת ראיות, זה חמור? אבל אתה יודע, יש גם את המצלמות בסופו של דבר מקליטות, וכל מצלמה זה שומר, אחד שומר שבועיים אחורה, אחד שומר 30 יום אחורה, הם כנראה לקחו את ההקלטה, חלפו... אבל אתה יודע, אני חייב לומר לך שגם אם זה יגיע למשטרה, כל מה שאנחנו מדברים, שרז הזכיר לך, סחיטה והכל, לא, בשורה תחתונה, אחד החוקרים יגיד לאיציק ולעורך דין שלו, אף אחד לא יכול לקחת את החוק לידיים, גם אם יטרידו את בת זוגתך, את בת זוגך. אם יש הטרדה מינית, בקטע הזה... מה, המשטרה מאשרת להרביץ לבן אדם לכל אחד? תראה, הפרשה היא מורכבת. נכון, אז אמרתי. תראה, צריך לשאול את איציק, אתם צריכים גם... אני נגיד לא מאמין, עוד פעם. אני גילוי נאות, אני אגיד לך, גילוי נאות, כאחד, כמו שאלי אומר, חבר של איציק, ועשיתי עם איציק הרבה תוכניות ריאליטי, זאת אומרת, הייתי איתו גם חודש וחודשיים ביחד, כאילו, משהו מוזר לי, איך אותו מבלה לא נפל מאגרוף של איציק. יכול להיות שהוא לא פגע בו, אתם רואים את הפרק. אז אני אומר, יש פה לבדוק את זה, תראה, איציק, מה בדיוק היה פה? איציק בחור חזק. מאוד. אני מניח שאם הוא היה מקבל בוקס מאיציק, זה לא היה נגמר ככה, הוא היה נופל. לא רק נופל, הוא היה צריך ללכת לבית חולים עם חבורה. זה נכון שזה נראה בוקס, אבל זה יכול להיות שזה דחיפה, וזה יכול להיות כמו שאיציק אולי טוען שזה אבל ניר, אנחנו מתעסקים אם זה בוקס או לא בוקס. בכל מקרה, אתה יודע יותר טוב ממני, גם נגיעה בפנים זה תקיפה. זה לא, אתה... אם הוא נגע בו, השאלה אם הוא נגע בו. רואים שהוא נגע בו, ואני אומר לך, אני אגיד משהו שאולי יכעסו עליי, אבל אם הוא באמת יטריד את בת הזוג של איציק, אני לא מצטער בשביל אותו בחור שקיבל בוקס בפנים. בסדר, אבל אנחנו יודעים... המשטרה לא מתנהלת. לא, ברור לי. הכל בסדר. לא בטוח. אבל אתה יודע, בוא נאמר שגם החוקר וגם השוטר, כולנו יודעים מה היינו עושים אם היו מטרידים את הבת זוג. נכון. יחד עם זאת, אנחנו לא יכולים, לא בתקשורת ולא באף מקום, להגיד, אוקיי, מי שתטריד, אז תיתן למישהו מכות או תיתן לו בוקס. לא, זה בסדר גמור. זה ברור, אבל לטענת איציק גם לא היה פה, לא היה נגיעה. אתה יודע, הצופים והמאזינים לא מטומטמים, הם רואים ושומעים, ואתה יודע, אנחנו מדברים על משהו אנושי, שמישהו מטריד את האישה שלך, אתה יכול להגיב, כל אחד יכול להגיב בצורה אחרת, ואחד מגיב יותר באלימות, אחד פחות באלימות, אבל שיהיה ברור, אנחנו נגד אלימות. אני רק רוצה להגיד לכם... אלימות יזומה, סתם כך אנחנו נגד אלימות. אני רוצה להגיד לכולכם. אנחנו הרבה יותר נגד הטרדה מינית, זה עבירה הרבה יותר חמורה. ואם מישהו מטריד מינית, בטח שמגיע לו איזושהי מכה. אז אני רוצה להגיד... אבל אסור לנו לקחת את החוק בידיים. אני רוצה להגיד לשניכם וגם לעורך דין. הפעם האחרונה, רז, הפעם האחרונה שהיה סרטון מאוד מאוד דומה, עוזר מאמן של רובי קין. מאמן שוערים. יפה. עכשיו, לא רק שזרקו אותו והוא עזב את הארץ, המשטרה לא מוותרת. המשטרה, גם שהוא עוזב את הארץ, הוא מוזמן פה אבל זה היה סתם. לא, אבל יכול... אנחנו מדברים, אני לא שם לא היה סחיטה לכאורה, נכון, לא הייתה סחיטה, שם הבחור מנגד... הוא שתה. תראו את צריכים, תשמעו, בסופו של דבר, לטעמי, הדבר העיקרי כאן זה העניין של הסחיטה. הרי אם מישהו היה מקבל סתם בוקס, הוא היה לא בא ואומר, בוא תשמע, יש לי סרטון, אם אתה תיתן לי 40 או 80 אלף שקל, אני לא אפרסם את הסרטון, וברגע שהוא לא יצליח לסחוט, אז הוא מפרסם את הסרטון. מה, איפה זה? איפה אנחנו חיים שבאים... ולכן, ניר, באמת, זה העיקר, לא... ניר, אני אומר לך, גם בשביל... ניר, גם... אחרי שהוא מטריד מינית, זה ממש... הרצחת וגם ירד. אז אני אומר לך, ניר, גם בגלל השם של איציק, שמאוד חשוב, פה בפרשה הזו, הפריץ לא ימות, הכלב לא ימות, אין פה יאללה לטאטא, אתה חייב להגיש תלונה על סחיטה, הפרשה הזאת צריכה להיבדק עד תום בכל האספקטים, כי אתם מלווים אותה חודש של הטרדה ששמרתם בשקט, של סחיטה, אתה צריך ללכת לגופים המוסמכים, למשטרה, ובוא, עם כל הכבוד, שלא ישבו בתוכנו... אני מבקש מכם לא לשכוח, יש כאן גם אישה בתוך העניין הזה, ולא תמיד אנשים צריכים להבין, לא תמיד אנשים כל כך רוצות להיחשף, ותיקחו את זה גם בחשבון, אני לא רוצה לפתוח כאן הכל. ניר, ידידי... כל המאזינים, יש סיבות נוספות. כל מה שאתה אומר נכון, אני הערתי את זה גם לפרימו קודם, שלא כל אישה רוצה להתלונן, ואנחנו מכירים את זה.
אבל אתה יודע, משפחה, אבל אני אגיד לך משהו, אם אני... אבל... לא כל כך נעים. ניר, אם זה היה קורה לי, אז הייתי מחייב את אשתי להתלונן, כי אחרת אני מסתבך. פה איציק יכול להסתבך, ואולי במרכאות או שלא הוא צודק. תראה, אני מכיר את איציק, איציק הוא ג'נטלמן אמיתי, הוא לא יחייב אותה, יכול להיות שהוא... לא יחייב, אתה יודע מה אני מתכוון. יחייב. לטובת הבת זוג שלו. ואם הבת זוג שלו מרגישה לא בנוח, אז אפשר להשתיק את זה. אבל ניר, לפחות את הקטע... ניר, עזוב, אבל יש דבר אחד, כי אתה עורך דין, שמע, ושאתה אומר את זה, לא שמעתי הרבה שנים, שאומר עורך דין, ניסו לסחוט אותי, ובטוח שאתה לא תשקר, זה קודם כל צריך להיבדק. הקטע של הסחיטה. אני אומר את זה ממקור ראשון. כן, אז אם אתה אומר את זה ממקור ראשון... זה היה דרכי. כן. אני אומר את זה במקור ראשון, מאחר וזה היה... לא, מפתיע אותי איך אנחנו מדברים, ועוד לא היית בבוקר במשטרה, אתה יודע, וזה פורסם, וכל המדינה... איך לא היית... אני קודם כל... לא נעים, לא נעים. הוא החשוב לי, קודם כל האינטרס של הלקוח. לא קשור. אני ממליץ למה שאני ממליץ. לא נכון, ניר, אתה טועה. ניר, ניסו לסחוט אותך. אינטרסים וכוחות, אז צריך להבין גם את זה. כן, אבל ניסו לסחוט אותך, אל תשכח, בחיים, אתה יודע, עם כל הכבוד, ניסו לסחוט אותך, הטלפון היה אליך. ניסו לסחוט את איציק דרכי. בסדר, אבל הטלפון היה אליך. זה שאיציק הפנה, בסדר, זה נכון. וככל שהלקוח שלי בוחר לפתוח את כל העניין הזה, אני שם בשבילו, אבל עוד הפעם... אז איפה זה עומד לסיום, ניר? ניר, לסיום, איפה זה עומד כרגע? כן, בדיוק. אני אדבר כמובן עם איציק, ואנחנו נחליט איך אנחנו מתקדמים מכאן. אתה יודע, זה יצא אתמול, בלילה, ואנחנו מכאן נשקול את צעדינו. אני קודם כל מודה לכם על השיחה הזאת. בשמחה. אני חושב שהיא הייתה חשובה מאוד. הערתם את עינינו בזוויות שונות, ואנחנו נשקול מה לעשות מכאן. אני אמליץ את מה שאני אמליץ, אני לא אמליץ על גלי היתר. לא, ברור. מה לעשות, אני אתקשר אליו, ובאופן אישי אנחנו נדבר, כמו שאנחנו מדברים כל פעם, ואני אמליץ לו מה לעשות, ולפי החלטתו, הוא יחליט את המשך דרכו. 100%, אז תודה שהצטרפת אלינו. תודה רבה, ניר. בבקשה, תודה לכם, שיהיה לכם צהריים טובים, בשורות טובות והמשך יום טוב. בעזרת השם, תודה. אנחנו...